הורד את החץ יחד עם המשקולות. דרך ארוכה עוד לפנינו. נתאמן במרץ, את ההונים נביס. לא בנות ביקשתי, עם חיילים אותם נניס. איזה אוסף של חסרי אונים, אבל אומר זאת בקיצור, שאצלי תצאו גברים, זה ברור. גם שלוות הנפש, אך עם אש בפנים, משקיעים קצת רגש, ואז מנצחים. אתם חסרי שדרה ונמושות, ומצבכם ממש חמור, אך אצלי תצאו גברים, זה ברור. אין לי כבר כוחות להתאמן, זה אותי ממש מרתיח. לא הייתי מעולם מושלם בספורט. הוא כהוגן מעצבן. האם להתחפש אצליח? לו בילדותי למדתי לשחות. הם מהירים כמו זרם מים, וחזקים כמו הסערה, ועוצמתם היא של אש לוהטת, היסטוריות קודרת אדירה. האויב בשער, אנו נתגונן. אם לחיות חפצתם, יש להתכונן. מי שלא בנוי לקרב ראוי, שילך הוא כאן גמור. כי אצלי תצאו גברים, זה ברור. הם מהירים כמו זרם מים, וחזקים כמו הסערה, ועוצמתם היא של אש לוהטת, ומסתוריות קודרת אדירה. הם מהירים כמו זרם מים, וחזקים כמו הסערה, ועוצמתם היא של אש לוהטת, מסתוריות קודרת